טוב, אז סיימנו את ההתשה לסטייג' השני. אנחנו נמצאים פה בלמעלה של השור הזוהם, שהוא בעצם הסטייג' השני של הפול אנדורו, והוא הסטייג' הראשון של רוכבי האנדורו. בוא נראה. יאללה, בוא נרכב. הם עושים גם קצת יותר אלים מהפרן שוברת קירת הקווים בו צריכה להיות מדויקת הייתי יכול לדבר, הייתי אומר לכם דברים. הקו לא לקחת פה מגיעים לארבע לארבע ממשיכים במקביל פה צריך לתת ספרינט יהיה צ'יקן ליין משמאל, מהקו הזה Yeah.
מתחילים פה מאבק. יאוזה! סינגל נדיר! וואו, השול הזוהם, אימאלה, איזה סינגל. ואבאלה. וואו.